שלום חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב בתחילה, והיום הקטעים הכי מבחים מעברם של הסלבס נחשפים אצלנו בתוכנית, וגם עדן פינס מדברת על הכל כולל הכל בפינה חדשה, ואין מצב שתפספסו את זה. תנו לי בפתיח. איוש חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור, ואיוש גם ליפה והמחומצנת שלצידי אנ זיוי, שמעתי שיש לך היום דברים, אימא לב ואבא... טו-טו-טו-טו-טו-טו, רגע, לא הבנתי את האובר, דוד. מה? לא הבנתי, אתה צריך רגע להתחיל לרקח אותי, איזה יפה את היום אנ, הצופים רוצים לדעת מה האוטפיט שלך, מאיפה הוא... הצופים גם רוצים לדעת איפה את מחמצנת, אנ. זה רשעת. טוב, אז אנ היא המושלמת, היפה, ישבה, היא המחמצנת. שמעתי שאנחנו הולכים לצלול קצת למחוזות הנוסטלגיה היום. נוסטלגיה וקרינג', כן, הבאתי פה קטעים שאתה פיפי, שים לב, אתה מזהה את המתוקה שבסרטון? אימאלה, זאת נועה קירל בלי הברונזר. נכון, רגע, תן לשמוע אותה רגע. אני, חשוב לי, כאילו, אם אני רוצה לעסוק בתעשייה הזאת ואני כן רוצה, אני רוצה לעשות את מה שאני אוהבת. וזה החלום שלי. טוב, אתה מנחש בת כמה היא כאן? גלילי. היא בת 13 כאן, ולידה זה אבא שלה. מדובר באודישנים לתוכנית שגילתה אותה, פושרס. איזה פיצית היא שם, יואו. כן, זה הרבה הרבה לפני הפאונץ'. טוב, אני ממשיכה, שים לב לקטע הבא. עיניים שלי, את יפה כל כך. יאללה, זה בנאל. בוא נראה, אותה לאמר יודעת. איך הוא נהיה חתיך מאז, אה? בטירוף, ובואי, גם הקליפים שלו נעשו קצת יותר מושקעים. לגמרי. ואם מישהו נדבק פה לשיר ומחפש אותו, אז קוראים לשיר עיניים שלי, והוא יצא ב-2012, כשבנאל כיכב עם כל המשפחה בתבוריז, אם אתה זוכר. בטח שזוכר. תקופה יפה, את יודעת, לפני שהוא יסכסך עם אבא שלו שימי. רגע, עוד משהו, אתה מזהה את הילד הביזארי הבא. איך ונש בלייבן דו מיטנזיידן? ון ורטטינסקי מנמן קיין ורשה. אימא לי, מה זה? זה אידי שענה. שולום עליכם, דוד. בוא נהיה, אני אפה לך מתחזק. מה אתה אומר? טוב, זה התיאטרון האידי, והילד העצבני עם הכובע הפשוט הורס הזה, זה טום ברמה קטן. הבנתי, בוא נהיה, זה עשי, תקשיב, אפשר להרוס את הפקלאות, לסיים את האייטם מבחינתי, שיחקת אותה היום. רגע, שנייה, שנייה, יש לי קטע אחרון ואקטואלי במיוחד. דברי אלינו. מי זה זה ששר נרלי דקיק לכבוד חג החנוכה ממשמש ובא? דקיק, בחנוכה נערי אדליק, בחנוכה נערי יאיר, בחנוכה... מי, המבוגר או הקטין? הקטין, דוד, הקטין, אני בלם שאתה לא מזהה את הראל סקאט, תתבייש לך, נשבעת. יואו, זה ילד חמוד, וואלה, אני מתעלץ. חמוד בקטע מוגזם, הוא מתארח כאן בפרפר נחמד, ושור, האמת, לא רע בכלל. טוב, אהבת את הפינה, דוד? תפרגן קצת, מה קצת לפרגן. מה זה אהבתי? תשלחי לי הכל לוואטסאפ, אני מפיץ בכל הקבוצות, והאמת שאהבתי זה כמעט כמו שאני אוהבת את החינצון שלך בשיער. טוב, יש כמה דברים שלא עברו צנזורה, אז תכף אצלך בפרטי. נדסקש על זה, אבל עכשיו בואי נעבור לדבר הבא. הראל סקאט שאנחנו מאוד אוהבים הגיע להופיע בהיכל התרבות בתל אביב בפעם הראשונה יחד עם ריטה ולהקת שלווה. וכמובן איתנו. והלכנו לראות איך זה מרגיש למלא את היכל התרבות, אז בואי נראה. ואם את מרגישה... את רוצה סלפי? אבל לא חולשה, למה שתקחי רק משהו ממני? חבר'ה, אני כאן מחוץ להיכל התרבות בתל אביב, איפה שמופיע ערב הראל סקאט לראשונה בחייו, שאני מאוהבת בו בערך מאז שהוא הפסיד להראל מעל בכוכב נולד, שזה לגמרי מחדל. בכל מקרה, נראה לי שאני יותר מתרגשת ממנו, אז יאללה, בואו ניכנס. ערב טוב לכל התרבות! אז אנחנו כאן בהיכל התרבות, הופעה ראשונה שלך כאן בעצם? מה קורה כאן? האמת שהופעתי פה המון המון פעמים, אבל זו פעם ראשונה שאני פותח כאן את סיבוב החורף שלי, מכירת כרטיסים, רגילה. אז בעצם, מה יותר מרגש? להופיע כאן, היכל התרבות, לראשונה הופעה משלך, ככה עם כל הטייטל, או בהתנדבות בדרום, במקלט מנתיבות, במיני מלחמה שהייתה עכשיו? התרגשתי שם לא פחות מאשר אני מתרגש על הבמה כאן של היכל התרבות. לראות את האנשים האלה, להגיע אליהם, ואת יודעת, אנחנו תמיד רואים בטלוויזיה, הסברתי את זה למשפחה, אנחנו רואים בטלוויזיה, ונראה לנו כמו איזשהו חלק מסרט מסוים, וכשאתה מגיע לשם, אתה מבין שזה חיים של אנשים, אז החיוך שעלה להם על הפנים, וההכרת תודה הייתה באמת שווה הכל, הכל, אז זה לא פחות מרגש, אני ממש לא מגזים. מדהים. טוב, אז הכוכב הבא לאירוויזיון עלתה בעונה חדשה, ואתה לא שם, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, לי באופן אישי מאוד קשה בתור סטוקרית שלך. אז ראית? צפית בפרק הראשון? ראיתי חלק, הייתה לי הופעה, ראיתי את התחלה וראיתי את הסוף. אין מה...
אין מה להגיד, זו התוכנית הכי טובה בטלוויזיה. נקודה. ואיך זה מרגיש שאתה לא שם? אני רואה את זה ואני מרגיש שעזבתי בזמן. לגמרי, היה לי כיף. חשוב לנו להגיד שאנחנו לא נתגעגע עוד הרבה זמן, כי בקרוב נראה אותך כשופט בבית ספר למוזיקה, שזה יהיה מאוד חמוד לראות איך תעביר ביקורת לילדים קטנים חמודים. נכון, וואו, זה שונה. נראה לי שנות אור. לגמרי. יואו. לגמרי. כאילו פתאום בא ילד, נגיד אני בתור ילדה, אתה יודע, אמא שלי, מי שמכיר אותה, יודע, כל דבר שעשיתי כאילו הרימה לי. ההורים הם הבעיה הכי גדולה, כי הם בדרך כלל מדברים, ואני שומע הרבה הורים, הבן שלי הזמר הכי טוב, הבת שלי מדהימה, ואז אתה אומר, טוב, כל הורי חושב את זה על הילד, ואז הילד מתחיל לשיר. באמת, כאילו, ההורים עמדו בהבטחות שלהם. מדהים. שלחו את הפה ויצאו זמרים, כאילו, אימאלה. נעשה קצת צחוקים, אני רוצה לעשות לך תחרות קלה. אני הולכת להשמיע להראל שירים שהוא חייב להכיר, אין סיכוי שלא, פשוט אחורנית. אז אנחנו נתחיל עם שיר מספר אחת. משהו ממני. יואו, אני באלם, אין מצב, אבל תקשיב, הרי אנחנו השקענו פה הרבה מחשבה, אתה צריך לתת לי קצת בילדאפ, לבנות איזה מתח. שיר הבא. זה אני? זה לא אתה. זה מרגי? זה לא מרגי, אותה קטגוריה. בוא נגיד, מזל שאתה לא... עתיק ובנאל. ומזל שאתה לא יושב איתם על שולחן השופטים, כי לקח לך קצת זמן, אבל בהחלט זה היה אימא לב, זה היה קשה ברמות. אוקיי, זהו, חשבתי שזה כאילו רק שלי. נתחפור, הוא קצת יותר קל. תני, אבל תני יותר משתתי. כמה עוד אפשר? יפה! יו, אני בעלם! מוכן? די, אתה חייב לזהות את זה, יפה, כן. כל הכבוד, תקשיב, אתה אמן. אוקיי, אחרון. קודם כל זה שירי, מימון. לא? זה ממש להיט בשנה האחרונה. וזו זמרת מאוד מוערכת. נועה? יותר מוערכת, אם יורשה לי. ריטה? זאת ריטה. And she's not alone on this song. אז הדואט של אבא של משי. יפה! יפה! כמה אמרת את זה? יד שחדר פה, היא חדר ביד. תקשיבו, אני הולכת לפרוץ לחדר עכשיו. ריטוש! אני מחזירה את השידור אליכם לאולפן, ואני לא יודעת אם אני אחזור, כי נראה לי שאני נשארת כאן בחדר המנצח. אז תודה רבה, אוהבים אתכם. אוקיי, תודה רבה. ועכשיו למשהו היסטרי לא פחות, רומי גיאור שלנו הלכה לפגוש את האישה ועצמות עדן פינס לפינה מיוחדת ומסקרנת של לחשוף ולטוף עם כל השאלות הכי קשות. ממתי של עצמות? אין, בואי פשוט נראה. היי יושת כולם, אני כאן בבית המהמם של עדן פינס עם עדן פינס. היי. בעצמות של עדן פינס. וואו. תגידי, מה קורה? זה לא מותח לך את כל הווייג'? נראה לי נוזל לי המוח. בעיקרון לי הספיק לבוא אלייך הביתה, אבל דוד ביקש אתגר. ובגלל זה אני מקווה שהגעת מוכנה ומזומנה לעבור איתי היום על כל הגועל נפש הזה שנמצא פה על השולחן. סבבה, אוקיי, הבנת. מה זה אחר הזה? אני אספר לך. לפינה שלנו קוראים לטרוף או לחשוף. יש לנו פה 4 מנות דוחות במיוחד, אקסטרה אקסטרה, להלן הן כך. הגבינה הכי מסריחה ever, אוקיי? גוגל מוגל בשתי ביצים חיות. אוכל של חתולים הרטוב. ומשחת ווסאבי, אומרת לך, זה מדהים. אני הולכת לשאול אותך שאלות קשות במיוחד, ואת הולכת או לענות לי, או לאכול מהתפריט הקסום הזה שהנחתי לך ממש פה. שירנו בתאבון. מוכנה? כן. יאללה. כידוע, יש לך אקסים שווים, מוכרים, כולנו יודעים מי הם, אבל מי מביניהם הכי חתיך לדעתך? יש הדור בו הכי חתיך. אז רגע, אז את צריכה כאילו לאכול. למה? כי לא ענית. עניתי. תגידי מי הכי חתיך מהאקסים. יש את דור והוא הכי חתיך, זה מה שאמרתי. אבל דור לא אקס, דור נוכחי. בסדר. אוי, שיט. אני אעזור לך? כאילו, טוב, אני כזה הרבה, נראה לי אומרים מי הכי חתיך. הרווחת, חבוב. או, שאלה מעניינת. האם אי פעם פתחת פרופיל פיקטיבי, לא להציץ, כדי לעקוב אחרי האקס? לא פתחתי פרופיל פיקטיבי, אבל יש לי את הפרופיל שלך שלי הקטן. מוצלח, אבל מה, כתוב כאילו שם משפחה. שמי, אני לא סופרת, אני גם יכולה להסתכל אם אני רוצה מהפרופיל שלי. אוקיי, אז מתי זה היה? ולאיזה אקס? וואי, לפני מלא זמן, לפני 3 שנים. מישהו שאנחנו מכירים? לא, נראה לי. מי האקס שנגמר איתו הכי רע? אז רגע, אוכלים את הגבינה? אופה. זהו. שמיה. בבקשה. איך, את כל זה? איך, התחמצה לי 10 באף מהריח. איך.
וואי, היא לקחה! בעיקרון זה טעים? את בולעת? אני רוצה למדם. את בולעת את זה? שאלה הבאה, איזה טיפולים קוסמטיים עבר? התחלתי פעם מזמן לעשות כזה קעקוע בגבות, האמת שזה עבר לי, זה היה לפני איזה 3 שנים. זה לא נראה קעקוע. נכון, כי זה עבר כבר. אני עושה מלא טיפולים כזה עם מחתים לאור. עם אדם? כן. מושלם, מצוק, ענייני, בגוף, אז אני מתעזבי, אני לא יודעת. אין על זה, נו, מה בגוף? הכל. כן? מה, אלה גם עם הצלוליטיס? ברור. עם הקפות, החמות? אני גם אשתי את החולה. את בטוחה שאין לך שום דבר שאת רוצה להתוודות עליו? אם לא תשתי את הגוגל מוגל. לא. אוקיי, שאלה הבאה. No way! זה לא סוד שהדוגמנית סופר מצליחה, והשאלה שלי היא כזו. מי היא המתחרה שלך? ריאנה. קראת אלה המוגזמות, כאילו. הלכת עולמי, דברי איתנו ביצה מקומית. לא, האמת שאני לא רואה מישהי שאנחנו מתחרות על אותה משבצת. לא להיות פוליטיקלי קורקט איתי. זה לא פוליטיקלי קורקט, אני באמת לא חושבת שאני נמצאת על אותה משבצת עם מישהי שמהווה לי תחרות. אז זה או שם או וסאבי. אוקיי. אין לי שם, אבל אני אוכל את זה כי זה טעים. תני בראש. חריף, חריף. נשרף לי הבוח, נראה לי. מה, אם אמרתי לך, פותח את כל הסינוסים. וואו. צחקת, נשרפת. וואו, טעים. אני רוצה לדעת כמה את מקבלת ממפרסם עבור פוסט ממומן. איזה יופי שאת רוצה לדעת. מתה לדעת. בשביל זה יש את הסוכן שלי. דניאל! תביא לי קצת, אז בי את דניאל עכשיו, שיגעת את דניאל. דניאל, רגע, אל תבואי. נו. לא. תזכרי את הקאט פוד. תגיד, את מסתלבדת עליהם? תביאי לי אוכל של חתולים פה? אולי זה יוסיף לך, אולי זה ימתח לך יותר את העיניים, כמו של חתול. בגלל זה יש את העצמות. היי. הצ'ופסטיקס שלה. אני מקווה שההורים שלי יהיו גאים בי. אני לא מאמינה. וואו, איך דור, אני לא יודעת איך אני נשק את דור אחר כך. דור. שולחת את תנחומיי. עזוב דור, אני לא יודעת איך מישהו יכול להימשך אלייך לדבר כזה. אל תדאגי מתוקה, אני יכולה להבין איך. כידוע, עכשיו בזוגיות עם דור רפאלי. ולא מזמן, במסיבת יום ההולדת שארגנת לו, בטעות, חשפת בסטורי את הבנות של בר. ולאחר כמה שעות הסטורי ירד. את רוצה לספר לי מה היה שם? אחת החברות עשתה סטורי, ועשיתי לשיר הסטורי, אחרי שתיגרתי. וגם לא הבנתי את הסיפור ואת הרעש והצלצולים, נשמה, לא ראו כלום. לא ראו פנים, לא ראו שום דבר, ראו ילדה קטנה, במעורפל, רצה, ושם זה נגמר. אבל מחייבתי כדי למנוע שום, את יודעת, כזה, הנה אימויות. טוב, בוא נעשה סיכום מה היה לנו פה. גם אכלת מהגבינה הכי מסריחה, ever. לא שתית מזה, אבל כן אכלת מהאוכל חתולים מהז'אנר הרטוב. לקחת לק מהווסאבי, והיית מקסימה, וענית לי על שאלות קשות ברמות. כל הכבוד לך. תודה רבה. אני גאה, עוד צלש ממני. בואי נחזיר את השידור לדוד. קח אותו כבר. ביי! אוקיי, תודה רבה לעדן פינס המהממת, ותודה גם לך, אנ, שהיית איתי כאן, באש ובמים, ביתר ירושלים, וגם בקליפ של בנאל תבורי מ-2012. כבוד כולו שלי, דוד. אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. אנחנו נהיה כאן שוב ביום חמישי. תגידי ביוש. ביוש.